מעכשיו גם בנייד. זה הולך לוויליאמס, גוטמן שנכנס, לא עובר את הקיר על שם ג'רל מרטין. כדורים חוזרים, שתי חסימות. הוא גם כאמור חדש לגמרי בקבוצה, רגלן צריך להיות האיש שמקבל החלטות. או קורנליוס עם המסירה הנהדרת הזאת להנקינס, ראה שיש על מי ועם מי לעבוד. רגלן פשוט עוזב כאן. אודומס הולך לסל, נחסם, יש זמן פה לגליל. הנה זה מגיע להצון, והצון לעוד אחת, והצון קולע, אני לא מאמין למה שקורה פה! הייתה יותר טובה, ואז גלבוע שהייתה בטוחה שהיא מנצחת, פתאום גם היא באתה בדלי. הוא צריך לקלוע 45% ו3 נקודות השנה, והכל יהיה בסדר. סורקין! זהו ההיילייט הראשון של הערב. בולדווין לסורקין, את זה סורקין יודע לעשות. אריאל עכשיו עובד יפה, תראה את המסירה הזאת לאדם אריאל, תראה את הילד, איזה ביטחון. הנה הרגע של אייל הראל, חודר לצבע, באוויר מאחורי הגב, גם של השומר שלו, גם של כל ההגנה, איזה יופי של מעלה. ספידי סמית, מכניס כדור להנקינס, אבל ג'ונסון חוסם אותו שם, אולי בחסימה של המשחק. אז ירושלים פעם ראשונה מצליחה לקבל את הצבע, תראה מה זה, עולה אנכי לגמרי, שום סיכוי. במגעים, כדור מה עכשיו. זה משנה, מה זה משנה, אלעד מוסרים להם את הכדור. כך תומר גינת עכשיו, ותומר גינת מקבל שם גם מכה וגם חסימה. אין עבירה, כן, האמת לא היה פאול. אבל היא התהפכה, האם יוכל להתהפך בשבע הדקות שעוד נותרו? זה על נס ציונה, בוא נראה אותה קודם כל מנסה ומצליחה לעשות פה נקודות! עם קוברט ביוקנן, תשמע, הוא מחלק פה דנקים. אם ביקשת כל כך יפה, יפתח זיו מסתכל על הכדור, פוסטר! שק ביוקנן מסתכל על הכל. פוסטר על פויטרס! נפגע בראש במהלך הרבע השני ולא ישוב לשחק. רגלנד עכשיו, איזה בולט פס הוא נותן! וככה מסיימים בצבע. עוד אסיסט לרגלנד, אסיסט מספר 7. פרקינס ממהר, פרקינס כמעט מאבד את זה, בורח לשלשה מטורפת מהפינה! זה נכנס! היה בו הכל מהכל, וגליל ניצחה עם מירבו. זיס נותן את זה לפרקינס, אין עבירה, פרקינס על הבאזר, פרקינס ל3! ג'וש פרקינס שולח את המשחק הזה להערכה! למה אין עבירה? פרקינס זורק בזמן, השחקן אולי הכי חלש של גלבוע במשחק, עלה רק בגלל העבירה החמישית של גורם. שתי שלשות מטורפות שלו, ויש עוד 5 דקות. ולמה יעל מלמד? הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.